טוב, חבר'ה, שלום, צהריים טובים, אנחנו בגלגל הענק עם וסרמן און דה ראונד, שפשוט ברגעים אלו עולה למעלה. חבר'ה, אתם לא יודעים מה קורה כרגע לווסרמן בדרכים, שפשוט עולה כאן על הגלגל, אתם רואים את זה נכון? הנה הגלגלים והביתן שבו אנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו פשוט עולים למעלה, עושים 5 minutes סיבוב, ופשוט רואים כמו לונדון אייז, is לונדון אייז, אבל but in the Tbilisi 2020. אז חברים, תסתכלו כמה זה נראה משגע, איזה גובה, איזה פחד. חברים, אתם לא יודעים כמה זה גבוה, אבל זה גבוה בטירוף, וזה יפה בצורה בלתי רגילה. אז אתם רואים כמה אנחנו גבוהים, אבל גבוהים בטירוף. ואנחנו פשוט מסתובבים. אני מקווה שהכל יציב. You're not scared? אבל me too. זהו חבר'ה, הנה אתם רואים את זה ממש, כמה זה גבוה. אבל זה גבוה, תאמינו לי חברים שזה גבוה בטירוף. אתם רואים את ה... נוף המטורף הזה, גבירותיי ורבותיי, כל זה יעלה חבר'ה ליוטיוב, לאינסטגרם, לפייסבוק, לסמארט TV שלכם שם בבית. אז חברים, סמארט TV, לראות את זה בפול HD, פנטסטי. אז חברים, כמעט 2 דקות של HD בגלגל הענק של וסרמן בדרכים, וזה פשוט נראה משגע. הנה המזגן החל לעבוד חברים, יש לנו כאן מזגן שפשוט מקרר אותנו בצורה הטובה ביותר. זה בסדר? It's okay? פשוט חברים, אתם לא מבינים מה אני רואה כאן. מקווה שיהיה בסדר חברים. וזהו חברים, אז נשארתי בלי מילים, פשוט מהגובה הרב. אבל זה פשוט יפהפה באמת. יכולים להתרשם חברים את הקרון שלנו כאן, אנחנו נעשה איתו תמונה. יש לנו מזגן נהדר שפשוט מלווה אותנו פה, זה אייר קונדישן. And now it's down, no? אבל why is this so slowly? Why is this slow? Slow, yes. Come, show? No, it's okay, it's video. Finish. It's video. Okay, now finish? Yeah, אז חברים, 5 minutes is גלגל ענק, נביא עוד מטעות תמונות, עוד חוויות בינתיים, להתראות.